נמצא איתנו יפתח מעמותת אנוש. תספר לנו קצת על התפקיד שלך בעמותה, ב-Headspace. אז אני פסיכולוג קליני, אני מנהל קליני של מרכז Headspace תל אביב-יפו. אפשר לשמוע אולי קצת באמת על העשייה שלכם בתוך ה-Headspace, על כן, בטח. אז זו רשת מרכזים בעצם שהתחילה מבת ים, עברה לירושלים, לתל אביב, באשדוד. היום מוקמים גם מרכזים בצפון, בקריות ובראש פינה, ומתוכננים עוד מרכזים בשנה הקרובה להיפתח. התוכנית היא בעצם תוכנית לקידום בריאות נפשית של נוער וצעירים, בגילי 12-25. זה יבוא מאוסטרליה, ששם זו תוכנית לאומית, עם 150 מרכזים בכל הארץ. הרעיון שלה היא להנגיש שירותי בריאות נפשית לנוער וצעירים, מכיוון שזה הרוב הגדול של ההפרעות הנפשיות מופיעות לראשונה בגילאים האלה, ומנגד זאת האוכלוסייה שהכי פחות פונה לטיפול. מה שהאוסטרלים הבינו זה שהשירותים המסורתיים פחות מתאימים לצרכים ולהעדפות של נוער וצעירים. המטרה היא להתאים את זה ככה שזה יהיה מכל הבחינות, איך שזה נראה, איך אורך הטיפול, השפה שמדברים, איך שמתייחסים, לצרכים של נוער וצעירים, איך שאנחנו לפחות מבינים אותם. טיפול מאוד קצר יחסית, בדרך כלל עד 15 פגישות, עם המתנה נמוכה, בלי עלות, ממוקם במקומות נגישים כזה שיהיה אפשר להגיע גם לבד, תחבורה ציבורית. זהו, אתם מרגישים באמת שהחשיפה הזאת היא גם עצם העובדה שזה ללא עלות, והנגישות של זה באמת עוזר מבחינה של הנגישות שאנשים באמת מגיעים, ואחרי זה יוצאים עם עזרה. כן, מה שאנחנו בדרך כלל רואים זה שבעצם השירותי בריאות נפש ורווחה הרגילים שקיימים, הם מכוונים בעיקר לאנשים עם קשיים מאוד מאוד גדולים. ורוב האוכלוסייה עם קשיים קטנים בינוניים, נגיד קטנים במובן של רפואיים, זה לא אומר שהמצוקה היא פחות גדולה, אבל הסכנה היא פחות גדולה. ואם נחכה לתת עזרה רק למי שממש בסכנה, אנחנו נפספס קודם כל את רוב האוכלוסייה, ודרך תחנות שהיה אפשר לעזור, ולמנוע גם המון נזק. כי בגיל שלכם, זמן הוא מאוד יקר, כאילו יש הרבה דברים שצריך לעשות עכשיו, בגיל שלכם, ואי אפשר לעשות יותר אחר כך. בדרך כלל באים באיזה משבר, רוצים עזרה עכשיו, לא עוד שנה או עוד חצי שנה, זה בכלל לא רלוונטי. אז מנסים שזה יהיה באמת כמה שיותר מהר, ושזה יהיה מאוד מותאם לצורך, כלומר, למה נער באים איתו. ולא מה שאנחנו חושבים, או לא התערבות יותר ארוכה, או לא לנסות לפתור את כל הבעיות בבת אחת, כמו ששירותי בריאות נפש רווחה רגילים פחות או יותר עושים. כמובן שזה לא מתאים לכל דבר, בעיות יותר קשות, שיותר מסוכנות, יש גם שירותים רגילים שקיימים, אבל באמת צריך הרבה פעמים להמתין להם הרבה זמן, הם פחות נגישים. בפריפריה בעיקר יש בעיה של מרחק, מה שבמרכז פחות. עוד בעיה מאוד רצינית היא הסטיגמה. זה נושא מאוד מאוד מושתק, שבניגוד לזה שאחד מכל 4 אנשים מתמודד עם הפרעה נפשית לכל חייו, מה שאומר, אם תעשו רגע את החשבון, בישראל משפחות גדולות, זה אומר בכל בית, לפחות בן אדם אחד. אז בניגוד לזה, זה משהו שכמעט בקושי מדברים עליו. נגיד, אתם יודעות מה המרפאת בריאות נפש הכי קרובה לכאן? לילדים ונוער? שלוותה אולי? שלוותה, נכון. זה יופי, אני שמח שאתם יודעות. בכפר סבא גם יש מרפאת מבוגרים, אבל באמת לילדים ונוער הכי קרוב בשלוותה. אבל אני חושב שזה נושא שלרוב לא מאוד מדובר, לא כל כך יודעים עליו, המודעות היא מאוד נמוכה. אני חייב להגיד שהמלחמה באמת עשתה שינוי מאוד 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 דרמטי בנושא הזה. זה מאוד עלה ככה לשיח, מאוד נרמל את השיח. אבל באופן כללי, השירותים שלנו הם גם מאוד לא מתויגים, הם לא נמצאים בתוך בית חולים. למשל, שלוותה, מרפאת ילדים ונוער, נמצאת בתוך שלוותה. בית החולים. מה שמרתיע חלק מהאנשים היא להגיע לשם. זה נמצא בבנייני משרדים רגילים, אין שום לוגו של קופת חולים, רווחה, שום דבר. זה תיוג ניטרלי, זה גם באנגלית כזה, כי זה מיובא מאוסטרליה, זה סתם סיבות משפטיות, אבל אני חושב שזה יתרון במובן שזה לא מרגיש ללכת לרופא בקופת חולים, זה מרגיש משהו אחר. אנחנו רואים בעיקר שזה מאוד מעלה את הכמות של אנשים שפונים לטיפול. זה לאו דווקא מי שפנה קודם בבריאות הנפש יפנה עכשיו ל-Headspace, ממש לא, אלא פשוט יותר אנשים יפנו. מה שבינינו הוא סימן טוב, כי הרבה יותר אנשים צריכים את זה, מה שהיו פונים נגיד לפני 5 ו10 שנים. לטיפול ציבורי אני מדבר. כי באמת ההפרעות, כמו שאמרתי, או הבעיות הקלות או עד בינוניות, מה שרופאים קוראים, בעצם לא היו, המערכת לא הייתה מכוונת לתת להם מענה בכלל. מה שמשאיר או לפרטי, שזה נורא נורא יקר, או להסתדר לבד. אז זה הרווח שאנחנו רוצים להיכנס אליו. מה עוד? אני אוסיף דבר אחרון, שמרפאות ילדים ונוער הם מ-6 עד 18, ומבוגרים הם מ-18 עד 120. מה שאומר שנגיד נערה בת 17, לא בהכרח תרגיש בנוח להיכנס שיש טושים ומשחקים ובובות בחדר המתנה.
מה ששמים, כי יש שם גם ילדים בני 6 שצריכים תעסוקה כשהם מחכים. או צעירה בת 20, לא תרגיש בנוח להיכנס למרפאה שיש בה גם אנשים זקנים, לא תרגישו בהכרח שייכים שם. אז זה מקום שהוא באמת מיועד רק לנוער וצעירים, הוא בנוי כדי להיות נוח לכם, ואנחנו מקווים שזה עושה את האפקט. משקיעים גם אני אגיד בחלק ממה שאנחנו עושים כאן, בהעלאת מודעות, בהורדת סטיגמה, נרמול השיח. שוב, אני אגיד רגע, אומרים בריאות נפש, בדרך כלל מתכוונים להחלות נפש. למרות שלכולנו יש נפש, לפעמים יותר ופחות בריאה, כמעט כל האנשים מתמודדים עם איזשהו משבר, איזושהי בעיה משמעותית במהלך החיים. אני אגיד אפילו 100% מהאנשים, ולרוב איזושהי התערבות פסיכולוגית יכולה לעזור, ברוב המקרים. בעיקר כשתופסים את זה מוקדם וקטן. לא מחכים שזה נורא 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 יגדל. כי לפעמים אם נחכה זמן זה פשוט יעבור, אבל הרבה פעמים נחכה זמן זה ילך ויחמיר. והנזקים יהיו יותר חמורים, ויהיה הרבה יותר קשה לטפל. אז יש המון המון ערך, דווקא לתפוס את זה מוקדם, שזה יהיה כמה שיותר נגיש, כאילו ללכת כי נפרדתי מחבר, כי קשה לי בחברתית בית ספר, כי אני לא מצליחה ללמוד, whatever. דברים שכאילו הם נורמליים לגמרי, אבל הם יכולים לגרום מצוקה מאוד מאוד קשה. וכשאנחנו מתייגים את זה כהפרעות מחלות, זה מאוד כאילו מרתיע. אני חושב שפגיעה עצמית זה חלק מאיזה סל שאנחנו קוראים לו התנהגויות סיכון. זה יכול להיות התנהגות מינית, פחות זהירה, זה יכול להיות שימוש בחומרים, מעל איזושהי רמה שהיא כמעט כולם עושים בגיל ההתבגרות וגם אחר כך. זה יכול להיות להסתובב בשעות מאוחרות בלילה, לא להיות בקשר עם ההורים לגבי כל מיני דברים. דברים שהם חלקית בגיל ההתבגרות נורמליים, הרבה מאוד ילדים מתנסים בהם, והם חשובים אפילו התפתחותית. כלומר, הם לא רעים בהכרח. פגיעה עצמית, מה שאנחנו קוראים, זה איזושהי פגיעה בגוף, זה יכול להיות לדפוק ראש בקיר, זה יכול להיות לעשות חתכים, זה יכול להיות לשרוף לפעמים, מה שנועד לגרום איזשהו כאב. זה התוצר לוואי הרצוי, בדרך כלל כאב, שמפסיק איזשהו רגש אחר. מה שאנשים שעושים את זה מדווחים, זה שזה מפסיק רגשות מאוד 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 עוצמתיים ומאוד מאוד מאוד לא נעימים, כמעט מיד. זה עושה משהו אחר. אפשר כאילו להקביל את זה, נגיד, דפוק את האצבע הקטנה בשולחן, מה שקורה לכולם לפעמים. כאב, כאילו, כזה מכת כאב נורא נורא חד, נורא עוצמתי. לא תחשבו על הלב השבור שלכם באותו רגע. כאילו, זה רק תתמקדו בכאב הזה הבלתי נסבל שפתאום נפל לכם משום מקום. זה איזושהי דרך לשלוט ולווסת את הכאב הזה שמרגישים בפנים. זאת הסיבה הכי נפוצה שלרוב אומרים, ואני חושב שגם, כמו שאמרתי, כשזה נהיה לא רק איזו התנסות ועניין, אלא משהו שעושים באופן שיטתי, גם שימוש בחומרים, גם התנהגות מינית, לא זהירה. אז המטרה היא בסוף אותה מטרה, של לבסט רגשות מאוד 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 לא נעימים, שלא יודעים לבסט בדרך אחרת, גם בגלל העוצמה שלהם, וגם בגלל שאין דרך, או לא חושבים שאפשר, נגיד, לדבר על זה. שלדבר גם זה דרך לבסט רגשות, שכולנו משתמשים בה. בכל מיני הקשרים, והיא דרך יותר יעילה במובן שזה יכול לשנות גם את הרגשות, כי הבעיה עם פגיעה עצמית היא גם שזה מסוכן, משאיר צלקות, לעשות פצעים, זה ממש עלול להיות מסוכן ככל שהחומרה של הפגיעה יותר גבוהה. יש הבחנה די חדה שעושים, נקרא פגיעה עצמית לא אובדנית לאובדנות. בסדר? שאובדנות המטרה היא אחרת. בדרך כלל בפגיעה עצמית המטרה היא לא למות. זה עלול לקרות, ולכן אנחנו רוצים למנוע את זה, אבל זה לא המטרה בדרך כלל.